היי וברוכים הבאים ל-No Clan של מיסטר הט. אני משחק בקלאש רויאל בכובע של, קורא לזה שחמט האינסוף. מספר העקרונות הזהים שאני מזהה בין שתי המשחקים זה לא משהו שבקלות אפשר להסביר במילים. הדוגמאות הפשוטות זה העיקרון של להגן על המלך כביכול, השחמט התחרותי שמחייב אותך לזמן תגובה לתור מוגבל כמו המגבלה של האליקסרים, ובכללי החשיבה האסטרטגית בשלל האפשרויות והעובדה שאתה יכול אשכרה לבחור לעצמך את השחקנים ביחס לשחמט הרגיל, הרי שהחיילים הפשוטים עושים את מה שהחיילים הפשוטים עושים והחיילים המתקדמים עושים את מה שהמתקדמים עושים. כך גם בהתאם לכמה עלות כל חייל כביכול. עם כמה שיש המון בינה מלאכותית במשחק, אני עדיין אוהב, מעריך ומוקיר את המשחק הזה מאוד, ומודה לו על היכולת לעזור לי לשמור על חשיבה אסטרטגית ברמת משחק. מוזמנים להצטרף לקלן, בינתיים עוד יש מקום, ומה שנקרא, באשר תהיו, המשך שבוע טוב. To you it's off, איך אומרים, מוריד בפניכם את הכובע.